ואת ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב אישו ביתו באו ראובן שמעון לוי ביהודה יששכר זבולון ובנימין דן ונפתלי גד ואשר כל נפש יוצא ירח יעקב 70 נפש ויוסף היה במצרים וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא בני ישראל פרו וישרצו והרבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שנתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני